אולי קודם כל איזושהי הערה לגבי הקבצים המצולמים. אני אנסה לשים לכם את הקבצים במערכת ההיילנד. ואתם תוכלו להוריד אותם. עכשיו, אם אתם מתחברים פה בתוך המכון, סביר להניח שתוכלו להוריד את זה די מהר. אם תתחברו מהבית, סביר להניח שזה יהיה הרבה יותר לאט. אז אני ממליץ לכם, כשאתם כבר צריכים לקחת את זה, הרשת הפנימית כאן כנראה מספיק זריזה, שכל קובץ הזה כזה אפשר יהיה להוריד אותו ב... בתוך האתר שלי. עכשיו, אני עוד לא עשיתי את זה. אני אעשה את זה, ונשים כמה קבצים ונראה איך זה עובד. אוקיי? כי גם להעביר את הקבצים האלה, זה הולך לקחת כמה שעות טובות. מה? כן. לא יודע, אני מקווה שלא. מה? חבל שהייתי אצל מוטי עכשיו, יכולתי להוסיף אותך לרשימה ושכחתי. מה אתה אומר? דיברגן שלילי על המשדר, אוקיי. אוקיי, בואו נמשיך, אנחנו צריכים להמשיך עם הדוגמה הזו. היה לי מאוד קשה להפסיק את זה באמצע, שתדעו לכם, אז אני מקווה שאתם מעריכים את זה, שיכולתם לצאת ו... אוקיי, אז אנחנו ממשיכים עם היצור הזה. ככה. הלפלסיאן, אני רוצה להזכיר לכם שהלפלסיאן זה בעצם הדיברגנס של הגרדיאנט, נכון? כן. זאת אומרת, הלפלסיאן פה זה בעצם הדיברגנס של הגרדיאנט של 1 חלקי R. זאת אומרת, חישבנו את הלפלסיאן, גילינו שהוא 0. עכשיו אני צריך פה עוד קצת דברים. אז הלפלסיאן הוא 0, אבל הלפלסיאן זה הדיברגנס של הגרדיאנט. אבל אני יודע מה זה הגרדיאנט של 1 חלקי R, חישבנו אותו, הגרדיאנט זה מינוס R כובע חלקי R בריבוע. אז זה בעצם אותו דבר, כמו להגיד, הגרדיאנט, הדיברגנס, סליחה, של מינוס R כובע חלקי R בריבוע. אוקיי? כמובן שזה שווה לאפס כל עוד ש-R שונה מ-0. אוקיי? זאת אומרת, אתה מנסה לחשוב כאילו שזה איכשהו ניצב לזה? זה לא, זה לא וקטור, זה אופרטור וקטורי, ואנחנו לא יכולים לדבר במונחים כאלה של אורתוגונליות, זה אפס, זאת התוצאה של הפעולה שלו. אוקיי? אם תרצו במונחים של אלגברה ליניארית, זה בתוך הקר, של האופרטור הזה, נכון? זוכרים? קרנל? נכון? מרחב האפס, ה-null space, נכון? אוסף, תת מרחב הווקטורי שמטיל אותם על אפס, אוקיי? להפסיק לקלל. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז אנחנו מקבלים כאן שהדיברגנס, את מה שאנחנו מגלים כאן את כל הסיפור הזה, זה שבעצם הדיברגנס של R כובע חלקי R בריבוע, זה שווה ל-0, כל עוד ש-R שונה מ-0. אוקיי? את זה אני מקבל מפה, כמובן פה יש את המינוס הזה, אבל הדיברגנס אופרציה זה פעולה ליניארית, אפשר להוציא את המינוס החוצה, ומקבלים את התוצאה הזו. אוקיי?
מה עוד? טוב, יש לי שם את ה... אתם רואים, זה פה הדיברגנס של הגרדיאנט. מה יקרה אם אני אעשה את הרוטור של הגרדיאנט? טוב, רוטור של גרדיאנט הוא אפס, תמיד, נכון? אז זה בגלל שזה רוטור של גרדיאנט. אוקיי, אז זה נותן אפס, כמובן כל עוד ש-R שונה מ-0. אוקיי? אבל זה שווה ל-0 כיוון שזה רוטור של גרדיאנט. או אם תרצו, במילים אחרות אנחנו יכולים להגיד שהרוטור של R כובע חלקי R בריבוע שווה ל-0. אוקיי? אתה מסכים איתי שהרוטור של הגרדיאנט הוא שווה לאפס, נכון? זה בעצם זהות מתמטית. אנחנו, כשדיברנו על זה בהתחלת הקורס, דיברנו על זה שרוטור של גרדיאנט, של שדה סקלרי כלשהו, זה זהותית אפס. אוקיי? אז זה זהותית אפס, עכשיו במקום U כתוב 1 חלקי R. אז זה אפס, ועכשיו פשוט במקום הגרדיאנט של 1 חלקי R, אני יכול לרשום מינוס R כובע חלקי R בריבוע, ואת R מינוס אני יכול להוציא החוצה, ואז לכן הרוטור של זה שווה ל-0. אוקיי? אוקיי? אוקיי. אוקיי. אז קודם כל אלה כולם זהויות חשובות שחשוב שנזכור אותם ואנחנו קצת נחשוב עליהם. אוקיי, פה נגמרת הדוגמה הזו. עכשיו אנחנו נרצה לחשוב במונחים של עוד משהו, לגלות עוד דברים יפים וחדשים. אוקיי? אז אוקיי, מה שאני רוצה כרגע שנעשה זה הדבר הבא. ניקח חלק מהדברים האלה שלמדנו, דברים שלמדנו בעבר, ונחקור קצת איזה משהו. אז אולי נתחיל בזה של איך אנחנו מתארים שדה וקטורי. איך אני מתאר שדה וקטורי במרחב? אוקיי? אז התשובה היא, בכל נקודה במרחב צריך לצייר חץ שהגודל והכיוון שלו מתארים את עוצמת השדה והכיוון שלו. אוקיי? ולכן מבחינה, אם אני מנסה לתאר כזה דבר על הלוח, אז אני צריך בכל נקודה לשים חץ שמתאר את הגודל ואת הכיוון של השדה. עכשיו, כשאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם חייבים לעשות איזשהו... צריך לעשות החלטה, כי בכל נקודה יש וקטור. אז קודם כל נוצרת בעיה, כי אם אני אתחיל לשים בכל נקודה וקטור, אוקיי? אז אני אאבד את המידע, כי בעצם כל הלוח פתאום יהיה בצבע כחול, הכל יהיה מכוסה. יש בעיה שהוקטור, החץ שמצויר כאן, הוא בעצם מתאר את עוצמת השדה בנקודה פה שבה שמתי X, ואם אני רוצה לתאר את השדה בנקודה הזו, שבעצם החץ שלו כאילו יושב עליו, זה יוצר פה כל מיני קושי. ולכן כשאנחנו מתארים שדה וקטורי, אנחנו לא באמת מציירים חיצים בכל נקודה במרחב, אלא אנחנו עושים איזושהי החלטה
לגבי נגיד צפיפות הקווים וכמה קווים אנחנו נשים, והמטרה של זה היא שתהיה לנו איזושהי תחושה לגבי מה קורה עם השדה. אי אפשר לשים חץ בכל נקודה במרחב, אוקיי? כי אנחנו מאבדים את כל המידע ברגע שעושים את זה, אוקיי? אוקיי, עכשיו אני רוצה שנזכר, אתם יודעים, בואו, אני רוצה להגדיר בעצם שדה וקטורי מסוים, ואני רוצה שנעבוד איתו, ואנחנו נשאל שאלות לגביו ונראה מה אנחנו יכולים ללמוד. אז השדה הוקטורי שכרגע אני רוצה לדבר עליו, שדה הוקטורי A, פונקציה של R, אוקיי? והוא יהיה מוגדר בעצם כ-R קובע חלקי R בריבוע, אוקיי? ומה שאני רוצה זה קודם כל בואו נצייר אותו קצת, ואז נשאל שאלות לגבי מה אנחנו מבינים על השדה הזה, אוקיי? אז אם אני רוצה לצייר אותו, אוקיי? אז יש לנו ככה, זה R tag וזה R, והוקטור R גדול, זה הוקטור R גדול, אוקיי? עכשיו בואו ננסה להבין את הקקי הזה, אוקיי? בעצם יש איזושהי נקודה R tag, והיא בכל הסיפור הזה לא משתנה, היא קבועה, היא שם, אוקיי? כמובן, אתם יכולים להגיד שלא, לא, אתם רציתם לעשות את זה, R-Tag, איזושהי נקודה פה, שימו אותה פה, איך שאתם רוצים, זה לא משנה. הפואנטה היא, מה? R-Vector, תודה. זה R-Vector, שכמובן, הכיוון שלו זה R-Cובע, שאני יכול אולי לייצר אותו פה ככה, כבתור יותר קטן. אוקיי? תודה. אוקיי. עכשיו, אני אומר, טוען שזה שדה וקטורי. מה זאת אומרת שדה וקטורי? אני מזיז את הנקודה R, נקודת השדה, הנקודה שבה אני בודק את ההשפעה, ואז כמובן הוקטור הזה משתנה והגודל הזה משתנה. אוקיי? אז למשל, אם אני אסתכל לא על הנקודה R פה, אלא על נקודה שיושבת כאן, או אולי נקודה שיושבת כאן, אוקיי? אולי הוקטור R עכשיו יהיה לפה, זה עכשיו יהיה R. הרי R זאת נקודה כללית במרחב, ואני רוצה לבדוק את הדבר הזה בכל נקודה במרחב. אז אני זז לאיזושהי נקודה אחרת, ואז ה-R וקטור יהיה בעצם, זה יהיה R וקטור. אוקיי? עכשיו, איך נראה השדה הוקטורי הזה? בכל נקודה במרחב אני צריך לצייר חץ. עכשיו, תראו, אם אני משאיר את זה ככה עם הקורדינטות ותלת מימדי ועניין, אנחנו לא נבין מה קורה כאן, כי פשוט אני לא מסוגל לצייר את זה. אז בואו פשוט נעשה משהו אחר. הנקודה הזו עכשיו היא הנקודה הזו כאן, איפה ששמתי את ה-X, אוקיי? ובואו נראה איך נראה השדה הוקטורי הזה. מה? הנקודה הזאת, לא, אני לא משנה את הנקודה. עכשיו תדמיין, אני, אוקיי? אני עכשיו אומר ככה, בואו נשכח את הציור הזה, כי אני לא מסוגל להמשיך לסרטט את הדברים האלה פה בשלושה מימדים. בואו נניח שהנקודה הזו כאן, אוקיי? עכשיו אני כאילו מסתכל על זה והיא פה. אוקיי? זה רק הנקודה. אני לא רוצה לצייר פה את כל הקורדינטות, כי זה הולך לבלבל אותי, אוקיי? בואו נראה, איך נראה השדה הזה A? אז קודם כל אנחנו רואים כמה דברים. קודם כל, הוא בכיוון R-Cובע. מה זה R-Cובע? אז R-Cובע זה תלוי באיזה נקודה אני נמצא. למשל, אם אני מסתכל פה בנקודה הזו, אז R-Cובע הוא הולך אליו, והגודל שלו הולך כמו 1 חלקי המרחק בריבוע. 1 חלקי R בריבוע. אז פה כשאני קרוב, אני צריך לצייר חץ גדול שהוא הולך בכיוון ההוא. אם אני אלך למשל כאן לנקודה הזו, אז R קובע יהיה הוקטור שמחבר מפה לפה,
ואני צריך לצייר, אם בחרתי נקודה שהוא באותו מרחק, אז זה צריך להיות אותו גודל כמו הדבר הזה. אוקיי? ואם למשל אני אקח פה נקודה אחרת, אז הכיוון צריך להיות ככה. אבל גודל שלכם זה 1 חלקי 4 ריבוע? 1 חלקי 4 ריבוע, מה זה R? R זה המרחק מפה לפה. מה? רגע. הנקודה הזו, זאת כאילו הנקודה שבה, אתם יודעים מה, בואו אני אנסה להביא את זה למונחים שמוכרים לכם. תחשבו שפה בנקודה R-Tag יש מטען נקודתי, אוקיי? ואני שואל עכשיו, מהו השדה החשמלי שהוא יוצר? אז כמובן, אם אני נמצא פה במרחק של 5 סנטימטר ממנו, פה יש שדה חשמלי. ואני לא מצייר את הקו מהמטען עצמו עד לשם, אלא אני מסתכל בנקודה שנמצא במרחק 5 סנטימטר, ומשם אני מצייר חץ בגודל של עוצמת השדה. ואז אם אני מתרחק לנקודה אחרת, שם עוצמת השדה תהיה אחרת, והכיוון אולי גם יהיה אחר, אז אני מקבל. אז למשל, אם אני ארצה לדעת מה השדה בנקודה הזו פה, אוקיי? אתם מסכימים איתי, הנקודה הזאת עכשיו רחוקה יותר. עוצמת השדה צריכה להיות קטנה יותר. X זה כאילו מתחת למה שאתה אומר? מה? X זה מתחת. בנקודה X, אתם יכולים לחשוב שיש מטען. זה לא משנה, יש לי שם מקור. זאת הנקודה, נקודת המוצא של השדה הזה. אוקיי? מה זה חזית R בריבוע? זה הגודל של הבטח. תראו, R, במקרה, למשל, המקרה הזה, R, הגודל זה זה. ואחד חלקי R בריבוע זה יהיה האורך של החץ הזה. לעומת זאת, עבור הנקודה פה, R זה המרחק הזה. פה R זה מספר יותר קטן, 1 חלקי מספר קטן זה מספר גדול, אוקיי? אם אני אתרחק מפה עוד יותר, אני אבוא למשל לנקודה פה, אז השדה יהיה יותר קצר. עכשיו אני מחלק במספר בריבוע עוד יותר גדול. אוקיי? הם כולם אותו דבר, זה הכל, הקווים האדומים... הגודל של הקווים יהיה אותו גודל, אבל תראה, פה למשל, אני יכול לשים פה נקודה כזו, והיא תהיה, זה יהיה ככה, זה צריך להיות אותו גודל כמו זה, כיוון שהמרחקים הם בערך אותו דבר. אוקיי? צריך להיות יותר רחוק ככה. אוקיי? זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כאן זה שהשדה הזה שמוגדר כאן, אוקיי? הוא בעצם רדיאלי החוצה מהנקודה הזו, שהיא בעצם, המיקום שלה זה R-Tag. אוקיי? אתם צריכים לדמיין כאילו מהנקודה הזאת שדה יוצא החוצה. אוקיי? מה? מה הכיוון של R-Cova? הגדרה של R-Cova, תסתכל, זה תמיד מ-R-Tag אל R. אז מהנקודה הזאת זה תמיד יהיה החוצה. כי ה-R יהיה נקודה כלשהי במרחב. אוקיי? בסדר? אוקיי. זה ברור? העסק הזה? אוקיי. כולם איתי? אוקיי. אתם זוכרים שדיברנו על המשמעות של הדיברגנס. מה המשמעות של הדיברגנס? זוכרים? הדיברגנס, השתמשנו במשפט הדיברגנס. אתם יודעים מה? אני ארשום פה את משפט הדיברגנס ש... משפט הדיברגנס אומר שהשטף דרך המעטפת הסגורה S של A, של שדה וקטורי A, A מכפלה סקלארית DA, שווה לאינטגרל על הנפח V של הדיברגנס של A, D טאו. כאשר זה אינטגרל על הנפח, אני רוצה להזכיר לכם שהתנאים שמוגדרים על ידי הדבר הזה, זה ש-S הוא המשטח שהוא המעטפת של הנפח V. אבל הדבר הזה, זו המגבלה היחידה במשפט הזה. זה תמיד יהיה שווה לזה, וזה לא משנה מה הם S ו-V, כל עוד ש-S הוא המעטפת של V.
זה לא משנה אם S גדול, S קטן, אם הוא כאן, אם הוא שם, אם הוא ארוך וצר, או שהוא עגול, זה לא משנה, זה תמיד נכון. מכאן, אני, לקחנו את הדבר הזה ואני הראיתי לכם שהמשמעות של הדיברגנס היא שהדיברגנס, הערך של הדיברגנס של A בנקודה כלשהי, P, היה שווה בעצם ל-1 חלקי הנפח כפול השטף של A, מכפלה סקלרית DA. אנחנו בעצם אמרנו שהדבר הזה מתקיים תמיד. בואו נסתכל על איזשהו F, שהוא למשל כדור קטן סביב נקודה מסוימת. אמרנו, הכדור הזה יהיה מאוד קטן על מנת שהערך של הדיברגנס בפנים יהיה קבוע. מוציאים צד ימין בעצם נהיה הערך של הדיברגנס בנקודה כפול הנפח, שזה קראנו לו דלטה V, אוקיי? וצד שמאל נשאר השטף שבוקע החוצה מתוך אותו כדור קטן. ואנחנו ראינו כאן שבעצם הדיברגנס הזה, הוא נותן לנו שטף פר יחידת נפח. בנקודה מסוימת. מה זה שטף? זה כמה השדה יש לנו נטייה לפרוץ החוצה מאותה נקודה. זוכרים? דיברנו על המשמעות של המילה diverge, אוקיי? Divergence באנגלית זה בעצם להתבדר, לפרוץ החוצה, אוקיי? זאת אומרת, הדיברגנס מספר לנו כמה השדה יש לו נטייה לפרוץ החוצה ממקום מסוים או מנקודה מסוימת, כי הדיברגנס זאת בעצם פונקציה נקודתית. הדבר הזה, בכל נקודה במרחב יש לו ערך. אוקיי? אז אם השדה יש לו נטייה ליצור שטף החוצה מאותה נקודה, הדיברגנס יצא חיובי. אם יש שטף פנימה לאותה נקודה, הדיברגנס יהיה שלילי. ואם אין שום נטייה בעצם, יש מין איזון בין כניסה ליציאה, זה מספר לנו על ה... ששם השדה הדיברגנס שלו אפס. אוקיי? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה שנחשוב, נסתכל על השדה הזה שהגדרנו, ציירנו אותו. אוקיי? אז אני מקווה שזה ברור לכם ש... מה אתם יכולים להגיד לי על הדיברגנס של השדה הזה? הוא צריך להיות חיובי. נכון? אוקיי. אז... הנציג הסודני הוא שואל למה שווה הדיברגנס של A. הדיברגנס של A זה בעצם שווה לדיברגנס של R קובע חלקי R בריבוע, והוא שווה ל... הנה הוא כתוב פה. לפני כמה דקות חישבנו אותו. הוא שווה לאפס. אוקיי? אז קודם כל, איך זה מתייצא, איך זה מתיישב עם הדברים שדיברתי, ולא רק זה, עם הציור שציירתי. אוקיי? זה הכל מתקזז. זה... עכשיו, רק שנייה. בואו עכשיו, בעצם, בואו עכשיו בעצם, בואו ניישם את משפט הדיברגנס על השדה הזה. אוקיי? ובואו נראה מה מקבלים. משפט הדיברגנס על A אומר, הוא כתוב כאן, אני אעתיק אותו שוב, אינטגרל S של A מכפלה סקלרית DA שווה לאינטגרל על הנפח V של הדיברגנס של A, D tau. תכף אתם תראו איזה סתירות אני מייצר כאן, אוקיי? עכשיו, בואו נבחר, פשוט הרי משפט הדיברגנס הוא נכון תמיד, אז אני אבחר משהו שיהיה לי נוח. אני אבחר בתור S מעטפת כדורית שהמרכז שלה הוא ב-R tag. זאת אומרת, אני בונה כאן מעטפת כדורית ככה. אוקיי? מעטפת כדורית כזו. זה בעצם הקו המקווקו הזה, או הקו שהוא כבר לא מקווקו, הקו הזה, זה יהיה מעטפת S. מה?
בואו נגיד שהרדיוס שלו הוא A. אוקיי? 2. שליש. A. אוקיי? אני צריך פרמטר משהו חופשי, אני קורא לזה A, אחרי זה נציב במקום A מה שבא לנו. אוקיי? אוקיי. עכשיו, מה אומר משפט הדיברגנס? בואו נחשב. אז מצד אחד, תראו, אתם רואים ש-A, השדה הוקטורי הזה, מה יהיה הערך שלו על הכדור הזה? על פני הכדור, תראו, קודם כל, אלמנט שטח פה, DA, הוא לשם. זה DA, נכון? זה גם הכיוון של השדה A. על המעטפת של הכדור הזה, אוקיי? נעשה את זה בצבע, אולי בצבע ירוק זה יבלוט, אז פה יש לנו A שהוא הולך ככה, ובואו, מה אני יכול להגיד על A הירוק הזה פה? אז A הוא בעצם שווה ככה, זה R כובע חלקי A בריבוע, נכון? כי בעצם זה, אני צריך להגיד מה המרחק מה... מהנקודה R-Tag, והחלטנו לקרוא לזה A. אוקיי? אוקיי, עכשיו תשימו לב ש-A ו-DA הם באותו כיוון. כשאני בא לחשב את השטף הזה פה, מה אני אקבל? מה? תראו, אני רוצה לחשב את השטף שפורץ החוצה מתוך הכדור הכחול הזה, אוקיי? עכשיו, בניתי אותו בצורה רדיאלית. כל נקודה על הכדור הכחול הוא נמצא במרחק A מהנקודה המרכזית כאן. מה? לא, בכל נקודה יהיה לך R כובע בכיוון אחר, אבל בכולם הגודל שלהם הוא A. A זה לא וקטור, זה לא מקום, אלא זה מרחק מה... נקודה הזו, אוקיי? תחשוב שאתה מרכיב כדור על הדבר הזה שהרדיוס שלו הוא A והמרכז שלו יושב על הנקודה הזו, אוקיי? על פני הכדור, כן. כמו שבניתי אותו, A ו-DA הם מקבילים. כמובן שלמשל, אם נסתכל כאן בנקודה פה, אז פה DA יהיה לשם, אבל גם A וקטור יהיה לשם. מה? לא שומע. תראה, מה זה DA? DA זה אלמנט שטח. אלמנט שטח, מה הכיוון שלו? בניצב לשטח, אוקיי? כלפי חוץ, כי מדובר בשטח סגור. אז, אתה מבין, הייתי פיקח פה. אני בניתי מעטפת כזו שהאלמנט DA יהיה בדיוק מקביל ל-A, בכל מקום על פני הכדור. אם הייתי בונה פה איזושהי ביצה, איזשהו אליפסואיד או איזו, אתה יודע, בלון בצורה של, אני לא יודע מה, ברווז, אז האלמנטי שטח הם לא היו בכיוון של A, זה הרבה יותר קשה לחשב את השטף. אבל הייתי פה פיקח, שנייה, משפט הדיברגנס אומר לי שזה מתקיים לכל שטח S שאני רק אבחר, אז בחרתי מה שנוח לי, אוקיי? אז במקרה הספציפי הזה, מה שאמרת זה נכון, אוקיי? זאת אומרת, אני הנדסתי את מה שאני עושה על הדבר הזה, אוקיי? אוקיי, כן? בגדול אי אפשר כאילו לחשב את השדה, ואז יש לנו ניתן, סוג של, לא יודע, מקור, ואז לפי השדה, אמרת שזה על השדה, שזה כמו שדה. השדה, הנה הוא נתון, מה יש לך לחשב? הוא נתון. לא, ואז אתה... תראה, זה דומה או קשור לדברים שהם כמו בחוק גאוס. בחוק גאוס אתה משתמש בזה ברוורס. אתה מנסה להשתמש באיזושהי הבנה וסימטריה כדי לחלוץ את השדה. אבל פה השדה נתון. אתה לא צריך... AR זה כאילו השדה? זה נתון, הנה, כתוב. AR זה וקטור, תלוי במיקום שבו אתה נמצא, זה שדה וקטורי. והנה הנוסחה שלו. עכשיו אני שואל, אני מחשב עכשיו את השטף שבוקע החוצה מתוך הכדור הזה, אוקיי? טוב, אז למה שווה השטף הזה? אז כמובן, הוא יהיה שווה ל... בואו נראה, A
מכפלה סקלרית DA. עכשיו בואו תראו, A ו-DA הם באותו כיוון, לכן הם שניהם בכיוון R כובע. כשאני אעשה את המכפלה הסקלרית, אני אקבל 1 חלקי A בריבוע, כפול DA, בואו נשאיר את זה DA, זה כרגע לא משנה. אוי ובוי. אוקיי. DA וקטור הוא שווה ל-R כובע כפול DA גודל. אוקיי? עכשיו אני מרגיש רע. ואני אגיד לכם למה. קראתי לרדיוס של הכדור הזה A, ועכשיו יש לי פה גם DA, וזה הולך ליצור בלבול. אז באמצע הדוגמה אני הולך לשנות סימון. הרדיוס של הכדור יהיה B. אוקיי? אז אני ממש מתנצל בפני כולם ובפני המצלמה. הרדיוס של הכדור הזה, אני אקרא לו B, פשוט... כדי שלא יהיה לנו את הבלבול, אוקיי? עכשיו כמובן עוצמת השדה כאן תהיה שווה ל-R כובע חלקי B בריבוע, כיוון שעכשיו המרחק הזה הוא B ולא A כמו שכתבתי קודם, אוקיי? אוקיי, ועכשיו זה DA, אוקיי? בכל מקום יש לו איזשהו גודל. אוקיי? אתם יכולים לרשום אותו בקורדינטות כדוריות. כרגע זה לא חשוב, כיוון שמה שיהיה חשוב זה רק התוצאה הסופית של האינטגרל, אז אני לא רוצה כרגע לכתוב לכם את ה-DA בקורדינטות כדוריות, אתם יכולים לבדוק את זה במערכת אחרת. אוקיי? ו-A וקטור יהיה שווה ל-R כובע לחלק ל-B בריבוע, ולכן A מכפלה סקלרית DA יהיה שווה ל... R כובע חלקי B בריבוע, מכפלה סקלרית, R כובע כפול DA, זה בעצם DA חלקי B בריבוע. אוקיי? ולכן, כשאני מציב את זה עכשיו, כאן בפנים, בתוך האינטגרל הזה, אני מקבל בעצם אינטגרל DA חלקי B בריבוע S. עכשיו, S בעצם כדור. שהרדיוס שלו הוא B בריבוע. תשימו לב שאחד חלקי B בריבוע זה איזשהו קבוע. אפשר להוציא אותו החוצה מהאינטגרל. ומה נקבל האינטגרל על DA? DA זה ייתן לי את פני השטח, מעטפת של כדור, נכון? אוקיי. אז האינטגרל הזה ייתן לנו 4 פאי B בריבוע כפול 1 חלקי B בריבוע. אוקיי? 4 פאי B בריבוע זה שטח של המעטפת של הכדור, 1 חלקי b בריבוע, זה נובע מפה ה-1 חלקי b בריבוע, זה התוצאה של האינטגרל הזה. אוקיי? אבל על פי משפט הדיברגנס, למה זה שווה? שווה לאינטגרל על הנפח, למה שווה הדיברגנס? 0 d tau. אוקיי, עכשיו ככה, קודם כל הייתה כאן הערה, אינטגרל של 0 זה צריך להיות קבוע. עכשיו, אז בואו רגע, זה בעיה שאני תמיד נתקל בה, אז אני תמיד צריך לעשות סדר בעניין הזה. זה קבוע. מה המשמעות של אינטגרל? סכום. אוקיי, שטח זה איזשהו פירוש גיאומטרי כשאנחנו מסתכלים על הגרף, אבל המשמעות של אינטגרל זה סכום. ואם אני מסכם אפסים, הסכום של 0 הוא 0. אוקיי? זה נכון שבעצם צריך שהנגזרת של העסק הזה יצא קבוע, או יצא 0, ונגזרת של קבוע הוא 0, אז כאילו האינטגרל של 0 צריך להיות קבוע. זה נכון, אבל אינטגרל לא מסוים. אוקיי? עכשיו יש, זה בעצם אינטגרל עם גבולות, ואם אני מסכם אפסים, התוצאה של הסכום הזה הוא 0. אז בעצם... רגע, מה קורה כאן? אולי, אני אזהר. אני אכתוב פה את הדיברגנס
של R קובע חלקי R בריבוע D טאו. וכמובן, אנחנו עכשיו רוצים להגיד שזה אפס. מה? לא, לא. זה, האינטגרל הזה מתבצע לא על השפה של הכדור, אלא על פני כל הנפח שחסום על ידי המעטפת הכדורית הזו. אוקיי? אז ה-R פה יכול להשתנות, זאת אומרת, אם אתה תרשום עכשיו את הדבר הזה במלוא הדרו, אז יהיה לך ש-R, ה-R הזה יכול ללכת מ-0 עד B. תתחו, זה, הוא לא... אוקיי? אוקיי. אני עמום. אני בהלם. אני לא יודע, מה אני אעשה? מצד אחד, הפונקציה הזאת היא אפס בכל מקום, חוץ מבמקום שבו R שווה לאפס. מצד שני, האינטגרל שלה יוצא 4 פאי. מה לעשות? איפה נתקלתם בכזה דבר? תראו, מה, אני אחזור על התיאור. יש לי כאן פונקציה. הקקי הזה. יש לי כאן פונקציה. שהיא אפס בכל מקום. חוץ מ-R שווה אפס. והאינטגרל שלה שונה מ-0. איזה פונקציות אתם מכירים שמתנהגים ככה? הלם. אמרתי לכם, אני בהלם, לא? אוקיי? מה? רואים את זה, אה? אז אתם רואים, האינטגרל הזה בעצם שווה ל-4 פאי. לא, מצד אחד יש לנו, לא, זה לא ב-R שווה 0, האינטגרל כמו שהוא כתוב שווה ל-4 פאי. זאת אומרת, אנחנו, מה שעשינו קודם, כשאני פיתחתי לכם את הנוסחאות האלה והראיתי לכם שהדיברגנס פה של הדבר הזה שווה ל-0, חוץ מבנקודה R שווה ל-0, בעצם כבר התחלתי להכין אתכם לעובדה שפה מדובר בפונקציית הלם, אבל זאת פונקציית הלם תלת-מימדית, אוקיי? זאת אומרת, עד עכשיו אני מניח שנתקלתם בפונקציית הלם חד-מימדית, אוקיי? פונקציית הלם ב-T או ב-X או משהו כזה. עכשיו, לא, לא, עכשיו כולכם תהיו בהלם, תלת מימדי, אוקיי? יכול להיות שזה עוזר, אני לא יודע. אוקיי, אז בעצם מה שיש לנו כאן זה הדבר הבא, בעצם הדיברגנס של R קובע חלקי R בריבוע. הדבר הזה אנחנו יכולים לתאר אותו בצורה הבאה. תראו, בדרך כלל פונקציית הלם, האינטגרל שלה נותנת מה? אחד, נכון? התוצאה היא נותן אחד ששים אינטגרל על, אולי אני אגדיר את זה עוד פעם, כשתחום האינטגרציה כולל, נכון? את הנקודה שבה הארגומנט של ההלם מתאפס, אז התוצאה יוצאת אחד. פה התוצאה יצאה 4 פאי. מה אני אעשה עם זה? נגיד שזה בעצם שווה ל-4 פאי כפול הלם, הלם תלת מימדי, אנחנו כותבים הלם בשלישית, ופה צריך להיות R וקטור. מה זה R וקטור? אתם רואים, זה בעצם, איך אני יודע איפה ההלם הזה עומד, מה המיקום שלו? במקום שבו R וקטור מתאפס. רגע, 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 תנו ל... תכף אני אסיים ואז תתקיפו אותו. אוקיי. וקטור המקום R, אוקיי, את זה אפשר לרשום בצורה של 4 פאי, הלם תלת מימדי של R מינוס R טאג. אתם רואים? איפה R גדול שווה ל-0? כש-R... R שווה ל-R טאג, נכון? כשהנקודה הזאת, אני מזיז אותה ושם אותה פה, אז R יהיה שווה ל-R טאג, ההלם יושב פה בנקודה הזאת, R טאג, אוקיי? עכשיו, את הדבר הזה אפשר בקורדינטות קרטזיות לרשום בצורה הבאה,
נהיה שווה ל-4 פאי, פה יהיה לנו דלתא של x מינוס x טאג, כפול דלתא של, של y מינוס y טאג, כפול דלתא של z מינוס z טאג. אוקיי? איך מה? איך ירד איזה אינטגרל? האינטגרל הזה? אני לא הורדתי אותו. אני משתמש במשפט הדיברגנץ שאני מאמין בו אמונה שלמה. זאת אומרת, גאוס הוכיח את המשפט הזה, וגאוס הוא הגדול מכולם, או בין הגדולים מכולם, ואנחנו לא יכולים לסתור אותו. זה חייב להתקיים, אוקיי? כדי, שנייה, כדי לשמור על היצור הזה, עכשיו אני עשיתי משחק עם השדה הזה, אוקיי? ופשוט הצבתי אותו בתוך משפט הדיברגנס. שאמרתי, אני חייב להאמין שהוא מתקיים, אוקיי? עכשיו, צד שמאל אני יכול לחשב, אוקיי? כי, זאת אומרת, בניתי מעטפת S שהיא כדור ברדיוס B, סביב הנקודה הזו, או סביב הנקודה הזו פה. יש פה כדור ברדיוס B, אוקיי? ואני יכול לחשב את עוצמת השדה שם. השדה שם זה יהיה, הכיוון שלו זה R קובע, והעוצמה שלו זה 1 חלקי B בריבוע, על פי ההגדרות שלנו. ועכשיו אני בעצם יכול לחשב את השטף הזה, אוקיי? והשטף יצא 4 פאי, אוקיי? זאת אומרת, החישוב של פה נתן 4 פאי, אוקיי? אז עכשיו בעצם בואי נסתכל רק על הקטע שבתוך הקופסה הסגולה. יש לי כאן פונקציה, הדיברגנס הזה, אוקיי? שאני אמרתי כל הזמן זה 0 בכל מקום חוץ מב-R שווה 0, אוקיי? שהאינטגרל שלה נותן לי משהו שונה מ-0. אז לכאורה זה סתירה, אלא אם כן, לכאורה זאת סתירה שסכום של אפסים נותן משהו שונה מ-0, אבל מה שמציל אותי זה העובדה שהפונקציה הזאת לא מוגדרת ב-R שווה 0. אם תסתכלו בדיוק על ההגדרה של פונקציית הלם, אוקיי? היא 0 בכל מקום חוץ מבנקודה אחת, ושם לא מוגדרת, אוקיי? כולם יודעים את זה? פונקציית הלם זה הנגזרת של פונקציית מדרגה, אוקיי? מה זה פונקציית מדרגה? היא 0 עבור x קטן מ-0, אז השיפוע שלה בכל מקום שם הוא 0, נכון? השיפוע זה הנגזרת. אז זה 0, ועכשיו עבור x גדול מ-1, זה שווה ל-1, ולכן הנגזרת שלו, השיפוע שלו, הוא גם 0. ובנקודה x שווה 0, אין שם נגזרת, נכון? יש שם שפיץ, אין שם נגזרת, לכן הנגזרת לא מוגדרת. אז לכן הערך של הפונקציה בנקודה x שווה 0 לא מוגדרת. אני יודע, יש כל מיני דרכים לחשוב על זה ולהגיד שזה שווה לאינסוף וכל מיני דברים כאלה, אבל מה זה אינסוף? גם כן לא בדיוק מוגדר. איזה מספר זה אינסוף? כולם יודעים שאינסוף זה לא מספר? זה קונספט. זה קונספט, זה רעיון, זה לא מספר. אם אתם לוקחים אינסוף ומכפילים אותו ב-2, הוא לא משתנה. ואם תוסיף לו 54, זה גם לא ישתנה. זה לא מספר, זה איזשהו רעיון. אוקיי, אז עכשיו, כדי שאני אוכל לעשות היגיון, אני חייב לעשות מזה היגיון, כי זה בא מתוך משהו שגאוס אמר, וגאוס גאוס זה גאוס, אוקיי? אז כדי שהדבר הזה ישמור, אני צריך בעצם להתייחס לפונקציה שכתובה פה, אוקיי? ליצור הזה, אני צריך עכשיו להגיד ככה, הוא אפס בכל מקום, חוץ ממקום אחד הוא לא מוגדר, וכשאני עושה אינטגרל על אזור שכולל את ה... את הנקודה הזאת, אני מקבל 4 פאי. עכשיו בואי נעשה אנלוגיות לדברים שאנחנו מכירים ונראה איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אז אני טוען שזה שווה ל-4 פאי כפול פונקציית הלם. כי פונקציית הלם בדרך כלל האינטגרל שלה נותן 1. אוקיי? אבל אני רוצה שהוא ייתן 4 פאי. זה צריך להיות 4 פאי כפול הפונקציית הלם, ומפה הכל זה פורמליזם. אוקיי? כן. השורה הזו? אז אני...
מנסה להסביר לך, מה אתה מתכוון שמישהו אומר לך פונקציית הלם תלת מימדית? אוקיי? אז זה בעצם הלם ב-X, הלם ב-Y והלם ב-Z, סופר פוזיציה על נקודה ספציפית. אוקיי? אוקיי. טוב. בואו נעשה... טוב, נו, הפסקה.